פרק ה. ושלמה היה מושל בכל הממלכות, מן הנהר ארץ פלשתים ועד גבול מצרים, מגישים מנחה ועובדים את שלמה כל ימי חייו. ויהי לחם שלמה ליום אחד, 30 קור סולת ו60 קור קמח, 10 בקר בריאים ו20 בקר רעי ו100 צאן. לבד מאייל וצבי ויחמור וברבורים אבוסים. כי הוא רודה בכל עבר הנהר, מתפסח ועד עזה, בכל מלכי עבר הנהר, ושלום היה לו מכל עבריו מסביב. וישב יהודה וישראל לבטח, איש תחת גפנו ותחת תאנתו, מדן ועד באר שבע, כל ימי שלמה. ויהי לשלמה 40,000 ורבות סוסים למרכבו, 12,000 פרשים. וכלכלו הניצבים האלה את המלך שלמה, ואת כל הקרב אל שולחן המלך שלמה, איש חודשו לא יעדרו דבר. והשעורים והתבן לסוסים ולרחש יביאו אל המקום אשר יהיה שם איש כמשפטו. וייתן אלוהים חוכמה לשלמה ותבונה הרבה מאוד, ורוחב לב כחול אשר על שפת הים. ותרב חוכמת שלמה מחוכמת כל בני קדם ומכל חוכמת מצרים. ויחכם מכל האדם, מאיתן האזרחי, והמן וכלכל ודרדע בני מחול, ויהי שמו וכל הגויים סביב. וידבר 3,000 משל, ויהי שירו 5 וא'. וידבר על העצים, מן הארז אשר בלבנון ועד האזוב אשר יוצא בקיר, וידבר על הבהמה ועל העוף, ועל הרמס ועל הדגים. ויבואו מכל העמים לשמוע את חוכמת שלמה, מאת כל מלכי הארץ, אשר שמעו את חוכמתו. וישלח חירם מלך צור את עבדיו אל שלמה, כי שמע כי אותו משחו למלך תחת אביהו, כי אוהב היה חירם לדוד כל הימים. וישלח שלמה אל חירם לאמור, אתה ידעת את דוד אבי, כי לא יכול לבנות בית לשם אדוני אלוהיו, מפני המלחמה אשר סבבוהו, עד תת אדוני אותם תחת כפות רגליו. ועתה הניח אדוני אלוהי לי מסביב, אין שטן ואין פגע רע. והנני אומר לבנות בית לשם אדוני אלוהי, כאשר דיבר אדוני אל דוד אבי לאמור, בנך אשר אתן תחתיך על כסאיך, הוא יבנה הבית לשמי. ועתה צווה ויכרתו לי ארזים מן הלבנון, ועבדי יהיו עם עבדיך, ושכר עבדיך אתן לך, ככל אשר תאמר, כי אתה ידעת, כי אין בנו איש יודע לכרות עצים כצידונים. ויהי כשמוע חירם את דברי שלמה, וישמח מאוד ויאמר, ברוך אדוני היום, אשר נתן לדוד בן חכם על העם הרב הזה. וישלח חירם אל שלמה לאמור, שמעתי את אשר שלחת אלי, אני אעשה את כל חפצך, בעצי ארזים ובעצי וראשים. עבדי יורידו מן הלבנון ימה, ואני אסימם דוברות בים עד המקום אשר תשלח אלי, וניפצתים שם, ואתה
תישא ואתה תעשה את חפצי לתת לחם ביתי. ויהי חירום נותן לשלמה עצי ארזים ועצי וראשים כל חפצו. ושלמה נתן לחירם 20,000 קור חיטים מקולת לביתו, ו20 קור שמן קטית, כה ייתן שלמה לחירם שנה ושנה. ואדוני נתן חוכמה לשלמה כאשר דיבר לו, ויהי שלום בין חירם ובין שלמה, ויכרתו ורית שניהם. ויעל המלך שלמה מס מכל ישראל, ויהי המס 30,000 איש. וישלחם לבנונה 10,000 בחודש חליפות, חודש יהיו בלבנון, שניים חודשים בביתו, ואדוני רם על המס. ויהי לשלמה 70,000 נושא סבל, ו80,000 חוצב בהר, לבד משרי הניצבים לשלמה, אשר על המלאכה 3,300 הרודים בעם העושים במלאכה. ויצב המלך, ויסיעו אבנים גדולות, אבנים יקרות, לייסד הבית אבני גזית. ויפסלו בוני שלמה ובוני חירום והגבלים, ויכינו העצים והאבנים לבנות הבית.